בואו נדבר עם אחת מהעותרות, סיגלית מויסה, שלום לך. שלום וברכה. מה בעצם הדרישה שלכם? הדרישה שלנו היא שיחזירו לנו את החשמל ולחיות כמו אנשים רגילים. תגידי, סיגלית. ולקבל שירות. סיגלית, כן. את בעצם סליחה. מנותקת חשמל. למה ניתקו לך את החשמל? לפני כשנה, היה לי חוב, הצטבר לי חוב בחברת חשמל, עקב זה שאני חד הורית ועברתי תקופה לא כל כך פשוטה. ואז פניתי אליהם להסדר תשלום, והם פשוט לא הסכימו, למרות שהפצרתי ואמרתי להם שאני אמא חד הורית ויש לי ילד עם צרכים מיוחדים, תסמונת דאון, עם פיגור בינוני שנאלץ בלילות לישון עם ביפאפ, מכשיר שעוזר לו לנשום, וחמצן בתוספת. ממש ניסיתי לדבר על ליבם ולא היה לי שום מענה. להפך, חזרו אליי בתשובה שהם מתנצלים, הם לא מסוגלים לעמוד בתשלומים האלה והם נאלצים לנתק אותי. זאת אומרת, מבחינתך, מבחינת המשפחה שלכם, זה מעבר אפילו לצרכים של משפחה סטנדרטית. מבחינתכם זה משהו שהוא מציל חיים בגלל המכונה הזאת, אתם חייבים חשמל. זה כן מציל חיים, כי הילד שלי, אם הוא לא יהיה עם המכשיר הזה, זה כן בסכנת חיים, הוא יכול באמצע הלילה להפסיק לנשום, והמכשיר הזה בעצם נותן לו איזה שעות, הוא מחדיר לו בעצם כן, נשימות, והוא מזכיר לו שהוא צריך סיגלית, לנשום. ואז ביום אחד הם לא מסכים להצעה שאת מציעה להם, לפרוס את התשלומים, ובעצם ביום אחד מנתקים לך את החשמל. נכון, מנתקים לי את החשמל, הילדים שלי מגיעים הביתה בצהריים, הם מתקשרים לאימא ואומרים להם, אימא, ניתקו לי את החשמל. במקביל שמים לי ליד הדלת איזשהו מכשיר, מכשיר שמחברים אותו לחשמל בלי שום הוראות, בלי הסבר מה זה. וכמובן אני מתקשרת לחברת חשמל ואני אומרת להם, ניתקתם לי את החשמל, מה זה המכשיר הזה? הם מסבירים לי שזה מכשיר שזה נקרא מתם, זה מכשיר כמו טוקמן כזה שצריך להטעין אותו בעצם. אמרתי, טוב, איך עושים את זה? דרך כרטיס אשראי, או שצריך לנסוע לאיזושהי פוצוצייה בראש העין. אז אני אומרת להם, טוב, אתם לא יכולים מהרגע להרגע, אני צריכה להתארגן, אין לי כרטיס אשראי, גם אני צריכה לנסוע לראש העין, אני גרה באלעד. לא היה מעניין אותם, תסתדרי, תביא מבני משפחה. ובעצם, בעצם, בעצם עכשיו אתם מבקשים מבית המשפט העליון לקבוע שחברת חשמל לא תוכל לנתק אנשים בצורה כזאת, נכון? לגמרי, לגמרי. כי מה בעצם ההשלכות של ניתוק חשמל למשפחה כמו שלך? ההשלכות זה שאנחנו 6 נפשות בבית. אז בוא, אני גם עוד נקודה קטנה, יש הבן שלי מקבל תרופות שצריך קירור, ובלי הקירור כמובן הוא לא יוכל לקבל את זה, וזו תרופה שמאוד חשובה לו ללב. ואני אומרת שבאמת הגיע הזמן שמישהו ככה יתחשב גם באוכלוסייה החלשה. יש מצבים שאנחנו באים לא מבחירה, אלא מכפייה לצערנו. וגם אם ככה אנשים נורא רוצים לבוא ולעשות הסדר מעבר ליכולת שלהם, אז בואו, כאילו אפשר להתחשב. צריך, לא רק, צריך להתחשב. היום מה המצב שם, היום הם אטומים לבקשות מהסוג הזה? אני כשאני פניתי ממש נתקלתי באוזניים סתומות לגמרי, אף אחד לא היה מוכן לשמוע אותי, למרות שבאמת התחננתי אליהם, אמרתי להם, באמת זה סיפור שילד חולה, ילד שצריך את זה, אני אמרתי להם, אני אשלח לכם אפילו מסמכים רפואיים שתראו שהוא ממש בסכנת חיים לולא המכשיר הזה. לא היה עם מי לדבר, ממש לא. סיגלית, תודה רבה ששיתפת אותנו בסיפור הזה. נקווה שבזכות התקשורת ובזכות בגץ אולי משהו כן ישתנה בסיפור הזה. תודה. מקווה, אני גם מקווה. תודה רבה.